אך, ברזיל, גן עדן לציפורים. כן, והברזילאיות, פאפ פאפ פאפ. אוי, נוראי, הורסים לנו את העולם בשביל מה? בשביל נייר? תרגע, בימינו עושים הכל דיגיטלי, אפילו ביטוח. ביטוח, אלה הכי גרועים, אתה יודע כמה נייר את זה? לא בביטוח ישיר, שם אתה יכול לעשות ביטוח באינטרנט, באייפון. יואו, אלי. אז למה ממשיכים לכרות עצים? בשביל האריזות של האייפון. כמדומני. למה לעשות סיפור מביטוח? מצטרפים לביטוח ישיר באינטרנט, מהמחשב או מהסלולרי, ונהנים מלפחות 20% הנחה בביטוח מקיף לרכב. שלח 5 ביטוח ישיר.